ערב טוב לכולם, ערב טוב, חנוכה שמח, חנוכה שמח לעם ישראל, אנחנו ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראו רדיו גלי ישראל, אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית, לערב שבת פרשת וישב תשפ"ד, נר ראשון של חנוכה. כן, איתנו באולפן מיכאל אנקרמן, תודה מיכאל, תמיד כיף לראות אותך, בטח ובטח ובטח בחנוכה. יישר כוח גדול, אני אביב ברמן אתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם מורין ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת. כן, ביום המיוחד הזה שבו אנחנו מדליקים נר ראשון של חנוכה, נר איש וביתו, ברוך השם, ברוך השם. אנחנו נגיד ערב טוב וחג חנוכה שמח למורין ורבנו הרב שמואל, שלום הרב. שלום שלום, חג שמח. מה שלום הרב? הכי אור שבעולם, הכי אור, הכי שמח. איזה, אנחנו נשמע, השנה לחגוג את חנוכה, זה כאילו כמעט חי את זה בזמן הזה, שלא רק ב-MMM אנחנו חוגגים את הניצחון של האור על החושך. ממש האור על החושך, אה? בטח, וממש ניצחנו. אנחנו ממש מרגישים שזה מלחמה של לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך, זה מלחמה שמנערת כל העולם כולו, כל העולם כולו יושב ושואל את עצמו למי אני? לחמאס, לרוצחים ולאנסים האלה, לרופא הראשים ולשורפי התינוקות, או לעם ישראל? כל אדם צריך להחליט, אין יותר עמימות. אתה לא יכול לשבת על הגדר, יש כאלה שהם מנסים לשבת על הגדר, ולכן רואים את כל העולם קם ומדבר על זה, מפגינים בעד, נגד. כן, העולם נחלק, ברוך השם שהעולם היום רוב גדול טוב, רוב גדול מאוד טוב, ברוך השם. אבל העולם, למרות שהחושך עושה המון המון רעש, המון המון רעש. כן, זה תמיד ככה. תמיד הקליפה עושה הכי הרבה. כשאדם רואה פרדס לתפוזים, מה הוא רואה? את הקליפות. שהן הכי צבעוניות. אבל אף אחד לא אוכל אותם. הם רק נועדו לשמור על הפרי. בסוף אף אחד לא קונה קילו קליפות. קונים קילו תפוזים. או קילו שקויות, או קילו אגוזים. תמיד, אדם אוכל את הפרי, הוא לא אוכל את הקליפה. וגם שזה אבטיח או פומלה, והקליפה היא עבה וגדולה וכבדה, עובדים קשה כדי להוריד את כל הקליפה כדי להגיע לפרי. במיוחד לגוד קוקוס. עם פטיש להוריד את הקליפה הזאת. אם צריך פטיש, להוריד את הקליפה. כן. אבל בסוף מורידים את הקליפה, והקוקוס הם מאוד קיים. כן. לא, וכולנו מרגישים את הקליפות האלה, גם לצערנו הכאב של זה שאנחנו קוברים כל כך הרבה חיילים, ואתה שומע את הסיפורים של אלה שנחטפו, ואתה הלב קשה, אלה הקליפות, הקליפות הקשות האלה. אז הרב, אני חושב שעם ישראל רוצה לראות יותר פרי. אז אני רוצה לומר לך שממש ככה לפני שהכנסו לשידור, אמר לי הטכנאי אנקרמן, דבר מאוד חשוב. הוא אמר לי, יש כאלה שקוראים לשבת שבת השחורה. האמת היא, אני רוצה לומר אחרי רבי, אני לא יכול. אני אף פעם לא אמרתי שבת שחורה. אתה אמרת כמו שבת שחורה? לא, לא מסוגל. אז לכן אנחנו חברים, רני ואתה רבי. לא תיאמנו. לא מסוגל להגיד את זה. אני חושב שזה שבת שנעשה בנס גדול לעם ישראל. עם המון המון כאב, המון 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 קליפה. המון קליפה והמון כאב, אבל גם בחנוכה. בחנוכה לא היה המון כאב וקליפה. בטח. בטח שהיה המון. זה איזה מחיר נורא. עם ישראל שילם בדמים בחנוכה. כמה גזרות היו שם על כל מי שעשתה ברית מילה לבן שלה. זרקו אותה מהחומה יחד עם התינוק. הם לא רחמו על תינוקות. הם אף פעם לא מרחמים על אף אחד, הרב. הם לא רחמו על תינוקות, זרקו אותם מהחומה יחד עם הבן שלהם.
תולים את התינוקות בצווארם, ככה היו היוונים, ההלניסטים המתורבתים. והם היו. כל הפילוסופיה היוונית, וזה היה פרי הדירושים שלה. וכמה יהודים נרגו בתוך המערות, נחנקו, נרמסו בתוך המערות. וכמה מחלוקת הייתה בעם ישראל. חלק גדול מהצבא שנלחם בין מתתיהו ובניו. והיהודים, יהודים שהיו חיילים בצבא היווני. מתייוונים. הם היו חלק מהצבא היווני. זה כואב לומר את זה, אבל זה סיפור, זה הסיפור. ויהודה כידוע נהרג בחלק מהקרבות, באחד מהקרבות, ואלעזר נהרג באחד מהקרבות. אבל אנחנו חוגגים את חנוכה. חוגגים מאוד, הרב. חוגגים מאוד, כבר היה למעלה מ-2,000 שנה. אנחנו חוגגים את חנוכה. כי בסופו של דבר, מתוך כל החושך הזה יצא אור גדול. לא שאנחנו מתעלמים כי הוא זה מהכאב, חס ושלום. אבל אם אנחנו מדברים על השבת, שבת שמחת תורה, זה נס אדיר. שקמו גיבורי על שדיברנו עליהם בחודשיים האחרונים. גיבורי על, ממש גיבורי על. ממש גיבורי על. גיבורי על. שעזבו את השולחנות שבת שלהם, שולחנות חג שלהם, עזבו את התפילה ופשוט רצו. לא כי קראו להם. אלא הבינו מה קורה עוד לפני הרבה מאלה שהיו אמורים להבין את זה. בדיוק. הבינו מה קורה. לקחו אקדח. לקחו נשק, הלכו עם חולצה, בלי וסט, בלי שכפץ, בלי כובע, ונלחמו והצילו חיים בגילוליהם, מי יודע איפה היינו היום. וזה שבת נס, שבת נס שהם הצליחו לעצור את ה... באותה שבת לעצור את כל, את כל הטירוף הזה. את כל, את כל האנשים והרוצחים וה... השפילים האלה. כן. ושבת שבה... התגלתה האחווה של עם ישראל, שאתה שומע על הילדים של הרב קלמנזון, שיושבים בהתנחלות, הולכים להציל את השמאלנים האלה מקיבוץ בערי, שמבין שבסוף יש משהו שמאחד את שתי הקצוות הכי רחוקים בעם. כשאתה שומע הילדים הנכדים של הרב איתן אייזמן, שהוא ראש ישיבה, ראש מוסדות צביעה, איך הם יוצאים במסירות נפש, שני נכדים. סלוטקי. סלוטקי. והולכים מצילים במסירות נפש. עשרות, עשרות, עשרות. אתה אומר? משל, על הגדרות של קיבוץ הלומים. כן. זה עם ישראל. שיש בעם ישראל נשמות כאלה, יש אנשים כאלה. וכמו מה שהזכרנו, היו עשרות ומאות. שמסרו את נפשם, אני פגשתי חלק מהם. אתה גם פגשת חלק מהם, שמענו. הרבה מהם, כן. הרבה מהם. ושבת של גבורה, שבת של מסירות נפש, שבת של הקרבה, שבת שבזכותה עם ישראל ניצר. ומאז עם ישראל מכה את אויביו. מכה גדולה. גדולה, גדולה, גדולה. מכה אחרי מכה. לא מספיק, הרב. לא מספיק. אנחנו עכשיו מדברים על משהו, על טוב. אני רוצה עוד יותר טוב, הרב. אני רוצה יותר פרי. אתה עכשיו בנר ראשון. נר ראשון. זה עוד אחד. דבר מחר. שניים. בסדר? יאללה. מוכן לחכות עוד שבעה ימים, הרב. לא, זה תהליך. זה תהליך. תהליך הדרגתי, שברוך השם נותן את פירותיו. הוא... אני רוצה לומר לך משהו שהוא פשט, כן? לא פשט ההלכה, אבל פשט החיים. שמתקופת מתתיהו ובניו, האור שהם הדליקו מוסיף והולך ברצף במשך 2,300 שנה. בשנות השואה היה יותר אור מאשר בשנים לפני? תראה, יש, ברור שיש איזה רגעים של ירידה. אבל כשאתה מסתכל במגמה. המגמה הכללית של העולם מאז
בכל תחום שתסתכל. כן? אני אתן לך דוגמה, שאנשים לא תמיד זוכרים אותה. וכשאני למדתי בגן על נס חנוכה, אז סיפרו לנו, כמו שמספרים עד היום אני חושב, שנס חנוכה מתחיל מזה שבא יווני ובונה מזבח בכפר מודיעין, ואומר לבתיתיהו, בוא אדוני תקריב חזיר, והוא לא מסכים להקריב חזיר, וכל הספר ילדים ככה זה מופיע. נכון. אבל בכוונה לא כתוב ככה. מה אומרת, נס חנוכה זה סיפור אחר. הוא מתחיל מיהודית. יהודית בת יוחנן כהן גדול. כן. שהיא הייתה קלה. שהייתה אמורה לעשות את מה שכל הקלות היהודיות עשו. ואז אומרים לגברת, את יודעת שהחוק אומר שאת צריכה ללכת להיענש אצל המושל היווני תחילה. אחר כך נכנסת לחופה. אומרת, מה? אני אלך להיענש? מה? מה זה חוק? חוק בכל האימפריה היוונית. את חייבת, מה זאת אומרת, מה? מה את... מה זה לא? זה תואבה, היא אומרת להם. מה זה דבר הזה? בוא נחשוב, למה עושים חוק כזה? אם לא בשביל, אם לא בשביל פשוט להשפיל את עם ישראל. להשפיל את נשות ישראל. נו, זה עם ישראל. אתה משפיל את נשות ישראל, אתה משפיל את כל המשפחה. זה מה שעשו המחבלים האלה בנובה. עם מחשימם. ממש, זה מה שעשו. בנובה, בערי, בכפר עזה, בנחל עוז. כן, זה מה שהם עשו. ומי שקרא קצת טיפה מהעדויות, מבין איזה רמת שפלות הייתה להם. רמת שפלות, וזה מה שהיה התחות של היוונים. להשאיל את כבוד הנשים של עם ישראל, והאמת היא, כל אישה, גם מי שלא הייתה שמה, רק שמעה מרגישה משפלת. נכון. ואולי כל אישה בעולם צריכה להרגיש משפלת אחרי שהיא שמעה את הסיפור הזה. כן, אלה הם כן הם באום. אלה הם כן הם באום. אז הם לא בני אדם. זה חולי נפש, רואים זכויות של כולם חוץ משל יהודים. אתה יודע מה? טוב שזה ככה. סליחה שאני אמרך. למה? כי הם מגלים מהם. מגלים שהם שייכים לתרבות היוונית. לחושך. לחושך. עכשיו העולם יודע מי האור ומי החושך. מתברר מי האור ומי החושך. העולם יודע, אלה שייכים לחושך. הם לא התכוונו. אבל שחלקת, כל העולם יודע. אלה חושך, אלה... גמרנו, אתה יודע, עכשיו תתפטר, אחרי חודשיים תוציא איזה גינוי בחצי שפה, כן? זה כבר לא משנה. זה כבר גמרנו. אז הבנו מי אתם, תודה רבה, יאללה. שלום, תטיפו לנו מוסר פעם בה נדבר אתכם. לא רגע את הסיפור הזה. אני אומר, זה... את יודע מה אני הרגשתי השבוע? נו. שהנושא הזה הציף יותר את העולם, וכל האוניברסיטאות בארצות הברית, אמרו להם, איך אתם לא מגנים? ותנו כל מיני הסברים, צריך להבין את ההקשר, זה לא בדיוק, זה לא ככה וזה. אני אמרתי לעצמי, חובה עליי, אני, חובה על כל אחד מאיתנו, היום, לכבד את אשתו פי אלף. פי אלף. מה זאת אומרת? ומי ש... מי שלא נשוי? מי שמתקשת עד היום, גם. מה עם אמא שלו? מה עם החיות שלו? להסתכל על אמא שלו בצער כבוד, להסתכל על אישה בכבוד, לא להסתכל עליה חלילה בעיניים של בעיניים גסות, לא לחשוב עליה מחשבות גסות, לחשוב שהיא צלם אלוקים, שהיא בן אדם, שהיא לא חפץ כמו שהסתכלו עליה המחבלים הארורים, כמו שהסתכלו עליה היוונים, שהיא בן אדם. אני יודע, מגיע לו כל הכבוד שבעולם, לא פחות ממך. זה התיקון. זה התיקון. הם השפילו את האנשים, אנחנו צריכים לרומם אותם. חובה. חובה, בטח, חובה. אבל אני יכול לשאול שאלת תם? כן. אם זה כל הנס של חנוכה, אז למה זה לא מופיע על הניסים? ואנחנו, הבן אדם ממוצע שלא יושב ולא לומד גמרא ולא לומד הלכה, בסדר? אדם מגיע לחנוכה, יודע שהוא צריך לברך שעשה ניסים לאבותינו עם הזמן הזה, להדליק נר חנוכה, שהחיינו. נכון.
לא בסדר הזה, אבל כן, מגיע לתפילה, אומר על הניסים, הלל, איך הוא אמור לדעת שאם לא יהודית, אז לא היה קורה כל המהפך של חנוכה? אז חכמינו תקנו כמה הלכות חשובות, במיוחד בשביל זה. נו. למשל, את ההלכה שרק נשים, יש להם דין מיוחד, שבזמן שנרות חנוכה דולקות, הם לא עושות מלאכה. הן חייבות לשבת כמו... מלכה. שיחות, כמו מלכה. שהיא כמו נסיכה. והבן שואל, רגע, למה אמא עכשיו יושבת ומסתכלת על נרות חנוכה, ולמה עכשיו היא יושבת ושומעת שירי חנוכה, ולמה עכשיו היא יושבת ולומדת איזה מאמר על חנוכה? משחקת עם הילדים. משחקת עם הילדים. והוא אומר, לא, אמא, אסור לעשות מלאכה כל זמן שהנרות דולקות, לפחות חצי שעה ראשונה. יש כלים בקיאו, עזבו, כלים תעשה אתה, אמא, לא, אסור לך, עכשיו אמא צריכה לחגור כמו מלאכה. רק האמא או גם הבנות, הרב? גם הבנות. למה? כי הנס נעשה בזכותם. אוקיי, איזה עוד הלכות? איזה הלכות? שנשים חייבות בנר חנוכה. היום, דה לך, בשנה הזאת למשל, על עשרות אלפי, מאות אלפי נשים ידליקו נרות חנוכה. נכון. בעליהם נמצאים בעזה, בצפון, במרכז, בג'ני, בהכל. לא יכולים להדליק, כאן יכולים להדליק, אף אחד לא יודע, הם הדליקו, לא הדליקו, בכלל הטלפונים שהם סגורים. אז האישה צריכה להדליק ולכוון על הבעל. בטח. היא אומרת, אני מדליקה עכשיו נרות חנוכה בשביל בעלי היקר, שנמצא בעזה, ולא יכול להדליק נרות. לא ספק אם יכול להדליק נרות. אני מדליקה בשבילו, לזכותו, לזכות כל החיילים, לגרש את החושך. זכות החטופים. בטח. לפועת הפצועים. בטח. אם היום, השנה, זה שנה שלא יודע אם היה מבריאת העולם עד היום, שנה כזאת שרוב חלק ניכר מהנרות, נשים תדלקנה אותם, כמו שכתוב בהלכה. זה תפקידם להדליק את האור. בדרך הגברים מדליקים נרות חנוכה, ונשים מדליקות נרות שבת. השנה זה שהשנה ש... אבל זה מעניין ההבדל הזה בין הדלקת נרות שבת לנרות חנוכה. כי אולי הרב יסביר לנו למה דווקא בחנוכה, אז האישה אמורה להכין את הנרות והבעל מדליק, ולעומת זאת נרות שבת, הבעל אמור להכין את הנרות והאישה מדליקה. כתוב בספרים שיש הבדל בין נרות שבת לנרות חנוכה, הוא שבנרות שבת אנחנו מתעלים למקום העליון. אתה מתנתק מהעולם הזה, אתה לא נגיד עושה מלאכה בשבת, כי אתה עולה מעולם העשייה לכיוון עולם האצילות, כן? ובשבת. אבל חנוכה, האור מעולמות העליונים יורד לעולם המעשה. לכן, מותר לעשות מלאכה בחנוכה. ולכן דווקא מדליקים למטה מעשרת שפכים. כי זה תנועה אחרת, תנועה הפוכה. בחנוכה, האור העליון יורד למציאות. והמציאות מתחברת לאור העליון דרך עובדה שזה יורד לפה. לכן, נגיד בשבת, אישה שמדליקה, נגיד, גם נרות שבת וגם נרות חנוכה, ההלכה אומרת שמדליקה קודם כל נרות חנוכה, אחר כך נרות שבת. והיא יכולה להדליק נרות חנוכה מוקדם, זאת אומרת, אחרי פלאג. בדיוק. נרות שבת הרי מדליקים מוקדם, נכון? אז מיד לפני שמדליקה נרות שבת, מדליקה נרות חנוכה, אחר כך נרות שבת. כי זה הסדר, קודם כל האור יורד לפה, אחר כך נעולים עם האור למעלה. זה ההסבר על פי חכמי צפת המקובלים. יפה. מישהו פעם אמר לי שזה יותר שחנוכה, המטרה היא החוצה. לעומת זאת, שבת, המטרה היא שלום בית בתוך הבית. נכון.
נכון. והתפקיד של הגבר הוא כביכול לצאת החוצה, והתפקיד של האישה הוא יותר פנימי, של שר חוץ ושר פנים. אני יודע, הייתי תשובה מעניינת. נו. של הרב בעל משני הלכות, רב נשע קטיים. נשע הקטן, מה שקורה. כן. אז הוא כותב תשובה ממש מרתקת. ושאלו אותו, הרי מעיקר הדין המצווה להדליק נרות חנוכה בזמן, דהיינו, מי שנוהג לפי הגרא, אז בשקיע, מי שנוהג לפי שולחן ערוך, מצאת הכוכבים. זה הזמן, נכון? נכון. ואומר, מה קורה אם הבעל מגיע הביתה ואשתו נמצאת, או הבת שלו נמצאת, ואם הוא ידליק בזמן, ואשתו תגיע, היא תכעס. אז מה יעשה? ידליק בזמן, ויחכה כדי שתבוא ולא תכעס. לא, מה הם כתבו בהלכה, שיש לאדם כסף לקנות נר אחד, או נר שבת, או נר חנוכה. דבר נדיר, אבל אם... נר שבת קודם, למה? הרב, היום זה נדיר, אני לא יודע אם פעם זה היה נדיר. אתה צודק, היום זה נדיר. נכון, אתה צודק. אבל בוא נבין את הראש מקבל שכר, למרות שזה לא הלכה למעשה. להבין את ההיגיון שעומד מאחורה. כן. אומר להם, הגמרא אומרת, נר שבת עדיף, למה? כי נר שבת זה משום שלום בית. ונר חנוכה זה משום פרסום הניסה. נכון. שלום בית קודם לפרסום הניסה. לכן יקנה אדם נר שבת ולא נר חנוכה. בדרך כלל אתה אומר, אדם ימכור את בגדיו בשביל לקנות נרות חנוכה. ככה הלכה אומרת. נכון. אבל אם הוא אחרי שהוא מכר את בגדיו, יש לו רק כסף לקנות נר אחד. איזה נר תקנה? הוא אומר, תגמור, תקנה נר שבת, כי שלום בית עדיף. אז הוא אומר, אם הלכה אומרת ששלום בית עדיף, ודאי שבהדלקת נרות חנוכה, אתה צריך לדאוג שיהיה לך גם הדלקה וגם שלום בית. לכן תדחה את הדלקת נרות חנוכה לזמן שאשתך תגיע כדי שתעשו את זה בשמחה, שניכם יחד. איך פוסק הלכה? עוד מעניינת. זה רב אומר, גם מי שנוהג מנהג הגרא, עדיף שיחכה לאשתו, למרות שהיא תחזור שעה אחרי השקיעה, כן. וידליק איתה. כן. אלא אם כן אמרת, לא אכפת לי, תשמע, אני אשמח, זה בסדר שום אחר, אבל אם זה חלילה עלול לגרום איזשהו, איזשהו צביטה בלב, איך לא חיכית לי? אז לא שווה הצביטה בלב הזאת. ויברכים ברכה? כן. ידליקים ברכה? כן, עם ברכה. כי יש מישהו בבית. אלא אם כן הוא מדליק בחוץ, ובחוץ אין אנשים, אז כבר לא, אז הוא לא יכול לברך. אם תגיד, תגיע ב-12. ואף אחד לא נמצא בחוץ. הוא מדליק בחוץ, אז לא עשינו כלום, הוא לא יכול לברך. אז זה כמו משהו אחר, זה הפתרון אחר. יהיה מישהו בבית. כן. אבל חשוב לי רבה ולחזור למה שאמרנו קודם. תפקידה של האישה. בדיוק. את החשיבות הגדולה שאנחנו רוצים בתקופה הזאת, כן, את מה שעשו המחבלים האלה, הרצחנים. בוא נהיה אמיתיים הרב. אני חושב שמה שכאב לכל עם ישראל זה ודאי מספר הנרצחים, ודאי, בסדר? זה שתפסו אותנו, סליחה לביטוי, מכנסיים למטה, זה שהפתיעו אותנו, זה ש... בסדר? אבל זה שפגעו בנשות ישראל, בתינוקות של עם ישראל, אין דבר שכואב יותר מזה הרב. זה משפיל את כל עם ישראל. ולכן אני אומר לך, יש בידי כל אחד ואחד מאיתנו את היכולת לתקן. אני אוסיף את שלי, אתה תוסיף את שלך, כל אחד מאיתנו אוסיף את שלו. מה תהיה התוספת שלך? התוספת שלך תהיה, וזה שאתה אומר, אני אסתכל, על כל אישה שאני מסתכל, אני יודע, אסתכל עליו בעיניים של כבוד. וואה. כן. זה עבודה. עבודה רוחנית. זה כמו שאתה יודע כתוב. זה רוחנית ומעשית הרב. כן, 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 בטח. אספר לך שלימוד אבא היה אומר שבחנוכה מצווה לומר שלום הרבה יותר בהידור מאשר בכל תקופה אחרת. אמרו לו, למה? מה יש בחנוכה שזה מצווה בהידור יותר גדול? היוונים
גזרו, לא אמר שלום. הייתה אחת מהגזרות שלהם. וחכמים מספרים שאחרי שהיוונים גורשו מארץ ישראל, אז אנשים היו מהדרים באמירת שלום. אז אמרו להם, רגע, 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 לא להגזים, גם קטנו שלום, אתה לא... זה לא בהגזמה. אוקיי. אבל זה היה הסיפור, שהיו מהדרים באמירת שלום. זאת אומרת, רב, כשאתה אומר שלום, בחנוכה במיוחד, תאמר שלום הכי חם שאתה יודע. לא רק שלום, שלום הכי... איזה זכות שראית אותך, תבורך מפי עליון, השם משמח אותך. בדיוק איפה מגזירת היוונן. אני צודק שארמון חיילי הוא היה תמיד מקפיד כל השנה להגיד שלום ולא להגיד היי וביי ואהלן, מה המצב? אתה צודק לגמרי. ככה, כמו שאתה אומר, ככה רב היה. נכון? תמיד הוא היה. כן, תמיד. להקפיד על שלום. להקפיד לומר שלום, כן? זה שם של הקדוש ברוך הוא. שם של הקדוש ברוך הוא, בוודאי. אז על אחת כמה וכמה בחנוכה, אולי זה דווקא הזמן. כל מי שרגיל לכתוב, היי, ביי, בוואטסאפים, שפוגשים מישהו, שרואים מישהו ברחוב, אהלן מה המצב, כל זה להוציא. נתחיל עם זה בחנוכה. שאתה אומר, מברך את חברך בשם השם. שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא, היוונים גזרו לא לומר שלום, אתה תגיד דווקא שלום. אני מרגיש לפעמים אנחנו צריכים להבין את הכוח של דברים שאנחנו עושים דווקא מהגויים. כלומר, שאתה רואה שדווקא היוונים ביקשו לפגוע בתארת המשפחה. ושהיוונים ביקשו דווקא שלא נגיד שלום. והוואק דורש שלא נתפלל בהר הבית. אז אתה מבין את כוח התפילה, ואתה מבין את כוח תארת המשפחה, ואתה מבין את כוח של להגיד שלום. אתה מבין את כוח התפילה, כוח ברית. ודאי, ודאי. כל הגזרות. חידוש החודש. סיפר לי חבר שעמד בעזה בחודש האחרון. אומר, בכל בית שנכנס בעזה, כל כיתה בבית ספר שנכנס בעזה, כולם אתה רואה תמונה של אל-אקצה. בכל מחברת, על כל ספר לימוד. נו, הלוואי ואצלנו בבתי הספר הרב. נכון. לא, לא אל-אקצה. בניין בית מקדש. נכון. צריך להיות תנועה. מישהו מהמאזינים מוזמן בזאת לפתוח תנועה שעשה מדבקות של בית המקדש ושיהיו על כל מחברת בישראל. וואה. נראה מי ירים את הכפפה הרב. בטח. שיהיה תמונה בכל בית בישראל. שמקום המקדש. כן, כל המקדש. שיהיה. נמצא. אני חושב עצמי שבשיחה כזאת זה תהיה איזה אישה שתיקח את זה לעצמה, רב. טוב. לא? בטח, קבוצת נשים. התארגנו. זה מדהים. הרב, אם אנחנו מבינים שתפקידה של האישה בגאולה הזאת של חנוכה, שזה שאנחנו מצליחים לחזור לבית המקדש, להדליק את המנורה, מצליחים לטהר את בית המקדש, מצליחים להתגבר על היוונים ועל המתייוונים, ולהאיר את האור של עם ישראל שוב. ממש להאיר את האור של עם ישראל שוב. מה זה דורש מהמאזינים שלנו לעשות כגיבוי למשאלותיהם ובקשותיהם ורצונותיהם של נשותינו, ומה זה דורש מנשותינו והצדיקות של עם ישראל לעשות דווקא בזמן הזה, דווקא בשנה שבו אנחנו נלחמים מול אויבינו וכל העולם רואה שזה מלחמת אור מול חושך. לא יכול להיות שהשנה חנוכה יהיה בדיוק כמו שנה שעברה. אז נכון, יש יותר נשים שמדליקות נרות, אבל מה התובנה שלנו? איך אנחנו, הרב, עוד שבוע מסתיים חנוכה.
נכון? יום חמישי בלילה, שבוע הבא, אנחנו בשידור שבוע הבא, נהיה אחרי הדלקה האחרונה, ולפני זאת חנוכה. בסדר? ביום של זאת חנוכה. זה יהיה ערב שבת שבוע שבוע, שבוע הבא. איך אנחנו נכנסים לשבת הבאה? אנשים אחרים בזכות חנוכה של תפשין פי דל דרב. אני חושב שיש תדע, יש הלכה מופיעה בבן איש חי. ואני ממש, אני כל שנה מקיים אותה בהידור. נו. בכף דלת שלב. נו. הוא כותב לקרוא את הנבואה של חגי, ספר חגי. ספר חגי זה ספר קצר מאוד, שני פרקים. אבל מאוד מאוד חשוב. ספר חגי, הפרק ב' של ספר חגי, זה נבואה שכתוב עליה כמה פעמים שנאמרת, התאריך נאמר עליה, רוב הנבואות שכתובות בתנך לא כתוב תאריך. אבל זו הנבואה המחושב היחידה שהתאריך נאמר בה כמה פעמים. כנראה שיש עניין לתאריך. והתאריך היה כ"ד? כ"ד כסתיו. אז כתוב הרב נשחי. נו, הרב, זה לא חוכמה, הרב היה צריך להגיד זה שבוע שעבר. אני אמרתי זה שנה שעברה. אני בטוח שגם כולם עבדו את הבני שחי של חנוכה, אז הם מכירים אותי. שנייה, ומי שלא קרא אותו בכבדל, יכול עכשיו לקרוא אותו? אם לא בכספי, בשבת יקרא אותו. את כל ספר הגי. ספר הגי, שתי פרקים, כולם שתי פרקים. יכול לגמור אותו ב... תמיד איך אתה לומד, אבל... לא, אבל לא רק את הקטע של הנבואה שם, אלא כל ספר הגי, קשור על שתי פרקים. שני פרקים, נכון. מצוין. הספר הזה הוא מתאר תקופה של שנת שני מדריווש. שני מדריווש זה להזכיר, קורש אמר לעם ישראל, בואו תבנו את בית המקדש. נכון. אלוקים אמר לי, מלך אני מלך העולם, לכו תבנו בית מקדש. וכמו אחרי הצהרת בלפור, באים רק מעטים, 42 אלף. לא באים הרבה. וקורש, כשהוא רואה שהעם ישראל ככה הולך בעצלתיים, הוא מבטל את הקירה שלו, והוא אומר, לא, לא, התחרתי לי שלום. כן, כמו שהבריטים חזרו בהם. אבל 42 אלף כבר עלו, וכבר... ואז הם מצליחים להקים, לייסד את הבית השני. ולא מצליחים. זאת אומרת, בעייפות, בשמחה, כל הבכי יותר מכל השמחה. הכל נתקע. ואחרי קורש מגיע חשברוש עם גזירת המן. ואחרי חשברוש מגיע דריווש השני, בשנת שתיים דריווש, הוא אומר לעם ישראל, תקשיבו, אתם יכולים לחזור לבית שני, את בית המקדש. וחגי רואה שעם ישראל, אוקיי, קיבלנו את האישור להתחיל לבנות, אבל יש דברים יותר חשובים, אני את הקפה עוד לא שתיתי הבוקר, ואת ההוגה עוד לא אכלתי, וצריך לשלם את המשכנתה, והגינה עוד לא אדרתי אותה, וכן לזה הדרך. וחגל אמר להם, אתם יודעים, כל התקלות שיש לכם בחיים, זה בגלל שאתם מתעסקים כל אחד בענייני הפרטיים שלו, ולא בענייני עם ישראל, שצריך להעיר לעולם. זה הנבואה. ואז הוא מעודד אותם, הוא אומר להם, דעו לכם, אתם רק תתחילו, תשימו תמונה בבית של בית המקדש, תתחילו, רק תתחילו, אתם תראו איזה מהפכה תהיה לכם. והם מתחילים, בתפדלת כסלב, להקים את הבית השני, וקוראים שלושה דברים מדהימים בו ביום. שלושה דברים. אחד, מתחיל שפע גדול של ברכה לעם ישראל, שפע של ברכה. ממש, נפתחות להם שערי ברכה. את כל אחד. כמו שמספר על יוסף הצדיק בפרשה שלנו. כן, בדיוק. שניים. השם מצליח בידו. בדיוק, כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. הדבר השני שקורה, זה שכל אויביהם נופלים תחתיהם, מתחזקים. והפכתי ממלכות גויים. ממש. והפכתי מרכבה ויושביה. כל מה שהם עושים, האויבים, הולך להם הפוך. מתקלקל להם. עם ישראל מצליח להחליט את אויביו בכפל כפליים של הצלחה. והדבר השלישי, שהוא הכי חשוב, שבמקום הריחוק שהיה בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בגלות, הקדוש ברוך הוא אומר, שמת
ראיתיך כחותם, כי בך בחרתי. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. הקדוש ברוך הוא, ביום הזה, אומר, אני שם אתכם על ליבי. שם אתכם על ליבי באהבת עולם. זה יום כ"ד כסלו. מכ"ד כסלו זה ממשיך לכ"ה כמובן, ולכ"ו, ולכל חנוכה. ומי שקורא את הפרק, את שני הפרקים האלה בחגי, מבין מה התפקיד שלנו בעת הזאת, מה התפקיד, וכמובן, מה אנחנו יכולים לעלות מהמקום שבו אנחנו נמצאים. כי זה מה שהם עשו. הם הבינו שברגע שהם מנצחים, מדליקים את המנורה. לא היה להם מנורה, לקחו שיפודים של ברזל, עשו מזה מנורה. אמרו, זה גם טוב. למרות שזה לא הכי מהודר, אבל זה גם בסדר. עם השיפודים הם עושים את המנורה, ואני חושב לך השם לכולנו מכירים, ובשמחה גדולה הם לא אומרים, שיפודים, אז מה, זה חתלה שווה, וזה, לא. הם בוחרים להסתכל על האור ועל הטוב, ובזכות זה הם זוכים לנס הגדול. אז גם אנחנו, אותו דבר. תלוי באיזה משקפיים אנחנו שמים. בדיוק. משקפיים ורודות או משקפיים שחורות? משקפיים אמיתיות או משקפיים שחורות? אוקיי. אז מה זה אומר? שמי שקורא לזה שבת השחורה, הוא בוחר לשים משקפיים שחורות? הוא טעה. לא, לא, הוא לא ידע. הוא לא שמע את התורה, עכשיו הוא שמע את התורה. אני חושב שזה הכל יהיה בסדר. עד עכשיו הוא לא שמע. אתה לא יכול להאשים אותו. מעכשיו הוא יגיד שבת שמחת תורה, תחפש את המילים הנכונות. אני דווקא שם הרגשתי ש... לא יודע, היה לי יותר קל להגיד את התאריך הלועזי, ואני יודע שזה לא טוב. אני אומר לכולם שבת שמחת תורה, זה שגור הלשוני. קיבלנו. קיבלנו. הרב, איך הבנו בכלל מה התפקיד שלנו עכשיו כלפי נשותינו, כלפי בנותינו, כלפי אמותינו? אני רוצה לומר קודם כל להעיד לאנשים עצמם, שכל אישה תסתכל על עצמה באהבה גדולה. תראה מלכה במראה. כן, בטח. תזכור שהיא הבת של שרה אמנו, שהיא הבת של יהודית, שהיא הבת של אסתר המלכה, שהיא הבת של אברהם יצחק ויעקב, שהיא בת מלכים. כל אחת תסתכל על עצמה, תגיד, אני בת מלך. זה חשוב מאוד. יש לי תפקיד גדול. יש לי שליחות גדולה. כן. ומה התפקיד שלנו, הרב, כלפי כל אותן צדיקות שנלקחו בשבי? וכל אלה ששרדו את השבת שמחת תורה בעוטף עזה. את הצדיקות של שלומית, את הצדיקות של אלומים, את הצדיקות של בערי, את הצדיקות של כפר עזה. אני רוצה לומר לך, יש להכיר לך פסוק מישעיהו, פסוק 53, שאומר, ויהי בשמחת תורה בעיניי ממש חשוב. הוא אומר להם, ואתה חזק סרובבל נאום אדוני, וחזק ישוע בן יוצלק הכהן הגדול, וחזק כל עם הארץ נאום אדוני, ועשו כי אני איתכם נאום אדוני צבאות. נחזור על הפסוק הזה? כן. הפסוק הזה מאוד מחזק. שלוש פעמים כתוב פה המילה חזק, שלוש פעמים כתוב פה לא פעמיים כתוב נאום השם. נקרא, ואתה חזק זרובבל נאום אדוני, וחזק יהושע בן יוצלק הגוען הגדול, וחזק כל עם הארץ נאום אדוני, ועשו כי אני אתכם נאום אדוני צבאות. שלוש פעמים כתוב נאום השם, שלוש פעמים כתוב חזק. הוא מחזק את המלך, את המנהיג זרובבל, הוא מחזק את יהושע בן יוצלק הכהן הגדול, הוא מחזק את ההנהגה,
והוא מחזק את כל עם הארץ, כל עם ישראל. למה? כי אני אתכם נאום אדוני צבאות. מי שמרגיש תוך להתחזק, ייקח את הפסוק הזה, יתפיס אותו, ישים אותו למקרר. זה מה שאומר להם. זה החיזוק שחגי נותן לדור ההוא של קמת הבית השני. כנראה שהיו צריכים את החיזוק הזה. וכמו שכולנו יודעים, שכל מה שכתוב בתנך זה נבואה שהוא צריכה לדורות, נכון? זה צריך בשבילנו. אנחנו צריכים את זה. אנחנו צריכים לשמוע את הדבר הזה. אנחנו בני ביתנו. ממש ככה. ממש ככה. מה? למה הוא אומר להם? למה זה חזק? כי אותה ברית שקראתי איתכם בצאתכם ממצרים, זה עדיין קיים, ורוחי עומד בתוככם. לכן, אל תיראו. אומר להם, גם תדעו מה שיקרה איתכם, אתם מקיים את הבית השני שהוא כעין בעיניכם. אבל דעו לכם שכל העולם בסוף ישתנה בזכות הבית הזה. באמת, אתה יודע... לכן החושך כל כך מתנגד אליו. בדיוק. זו הסיבה. אני אגיד לך יותר מזה. באמת, בעקבות בית שני, בעקבות כל מה שקרה עם מתתיהו ובניו, העולם התהפך. הגמרא אומרת שבדור הזה התבטל יצר של עבודה זרה. ואם היינו באמת מבינים את גודל האירוע, כמו שאומר להם חגי וזכריה ומלאכי, אם היו מבינים את גודל האירוע, היו מבינים שבזכותם העולם התחיל לבעוט באלילות. רק מה, שבמקום להבין את גודל האירוע, הם מתעסקו בשנאת חינם. מי שהבין את גודל האירוע, לצערנו זה הקליפה, זה ישו, זה הנצרות. הם הבינו שהעולם עכשיו עובר שינוי פאזה, והוא כבר מתנתק מהאלילות. ואז הם לקחו את הנצרות. המקום הזה, את הוואקום הזה. הוואקום הזה. והביאו את הדת שקיעה בין יהדות לבין אלילות. ואנחנו התעסקנו בשטויות. התעסקנו בשנאת חינם. והם 2000 שנה תפסו את הבמה שלנו, לקחו את המנורה שלנו ולקחו את כלי המקדש שלנו והחריבו את הבית שלנו ופיסרו אותנו בין העולם. כי אנחנו במקום להתעסק, במקום להבין שאיזה אור הבאנו לעולם, אתם חתומים על האור הזה, מתתיהו ובניו חתומים על האור הזה, תבינו שלכם אני איתכם, תקומו, עשו. אז בהתחלה באמת, בזמן מתתיהו ובניו, קמו ועשו, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. אבל אחר כך הם שקעו במקומות הלא נכונים. ובאו אחרים, ולקחו את האור הגדול הזה, וגייסו אותו לאג'נדה שלהם. איי, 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 זה פספוס? פספוס רציני. אני יודע איך זה כואב לשמוע את המשפטים האלה. אני לא חלילה אומר את זה כדי להכאיב. אני אומר את זה בשביל בדיוק מהסיבות ההפוכות. שלא נפספס את ההזדמנות הזאת עכשיו. שלא נפספס את ההזדמנות הזאת שעכשיו קיימת. שפשוט נדע, נדע שיש פה עכשיו אור גדול. כמו שאומר להם, כמו שאומר להם חגי. הרעשתי את כל הגויים, הרעשתי את כל הממלכות. תדעו לכם, זה מה שקורה. וואו. וואו. אני חושב שהיום אנחנו רואים בעם ישראל דור שמוכן לקחת את הדברים האלה על הכתפיים, הרב. ברור. אנחנו רואים דור הרב פשוט לראות את המפקדים בשטח, לראות את הקצינים, לראות... ואני... אתה יודע מה? אני חושב ש... אמא של בן זוסמן אמרה בהלוויה של הבן שלה השבוע, כולנו שמענו שאם המנהיגים שלנו
או אלה שקוראים לעצמם מנהיגים שלנו, לא יבינו שהעם הוא גדול מהם, והם לא יעלו למעמד שהם צריכים להיות כדי להנהיג את העם הזה, העם לא יקבל אותם. העם ברמה כל כך הרבה יותר גבוהה מהמנהיגים שלו. המנהיגים שלו תקועים בפוליטיקה ובשטויות, והעם הוא כל כך הרבה יותר מרומם מזה הרב. ואני יודע שיש לרב בני משפחה בתוך הממשלה, אבל אני אומר את הדברים האלה כי הם לא מבינים שהעם רוצה אהבה, העם רוצה אחדות, העם רוצה פשוט לאהוב אחד את השני ולהבין שאנחנו פה ביחד. אבל תדע לך אחי, יש לך היום ממשלה מאוד מאוחדת. יש לך ממשלה גדולה. זה שממשלה היא מאוחדת, זה הכל טוב ויפה. זה שיש וגם... פוליטיקה בתוך הממשלה, ומי מי פה ומי שם, ומי מדבר ומי כבוד, ומי... עזוב. אל תאמין, אל תאמין, תדע לך. אני אמרתי ל... מה זה אל תאמין? גם... שמע אחי, נו. אמרתי הבוקר, השבוע לכמה שרים לממשלה, נו. לא רק לבן שלי, שיש להם זכות עצומה, עצומה, שהם מנהלים את המלחמה הזאת. מסכים, ואם הם לא יעמדו בציפיות של העם? למה אם לא? כן. הם ברוך השם עומדים בציפיות. והם מרסקים את החמאס. כן. דלק לא נכנס להם לעזה? אוקיי, יש גם חלק. איך יכול להיות שלמחבלים האלה יש בטריות ופלאפונים מלאים? אחי יקר, אני מסכים איתך שיש חסרונות. נו, בסדר. יש ציפיות של העם הרב. דיברנו עליהם פה בתוכניות. אני רק רוצה לומר, ביום הזה להסתכל רגע לחצי כוס המלאה, ולומר, איזה זכות שביבי נתניהו מנהל את המערכה הזאת. שזה מעלה גדולה. זה הזכות שלו. זה הזכות שלו, ואם הוא לא יעמוד בציפיות של העם בזכות הזאת, אז הוא יפספס את ההזדמנות, בדיוק כמו שדיברנו מקודם. אבל הוא עומד. אתה מטורף שהוא עומד. ברוך השם, כבר למעלה מחודשיים. הוא עומד במשימה, ומקוטש את הרשעה הזאת, ואנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, שהוא זה שמנהל את המערכה. אני לא רוצה להגיד לך שמות של אנשים אחרים שחותרים להיות ראשי ממשלה. אתה אומר, ברוך השם שזה הוא ולא הם, נכון? בזכות עצומה, צריך להגיד לזה תודה רבה. שיש ממשלה מאוחדת, ממש, שיש בה לא יודע, 80 ח"כים או יותר כמה, לא יודע כמה יש שם, שמבטאת את רצון העם, ושהעולם כולו, ברור שיש כמה רעשנים בקצה, אבל העולם ברובה גדול עומד מאחרי ישראל כבר למעלה מחודשיים. וכל אחד מבין שזה לא הולך לגמרי בחודשיים האלה. שמענו את גלן שמדבר עכשיו כלפי הצפון, עד שמזזים את כל החיזבאללה מאחרי הליטני. אני אספר לך שהשבוע הייתי בפיקוד צפון. אמרו לי, בואו תגיד לי את דבר תורה לכמה חבר דתיים. אז הלכתי להגיד כמה דבר תורה לכמה חבר דתיים. הגעתי שם, אמרו לי, רבי, אם אתה כבר פה, אז החטיבה פה מדברת, והמחת פה מדברת לפני החטיבה, אז בוא תדבר לפני החטיבה כמה דקות. באתי, אם אתם בקשתי, מה אני אגיד לכם? לא. באתי שם, מאות חיילים. אמרו לי, המחת, אתה רב, דבר. אמרתי, לא יודע, אתה קודם. לא, עכשיו, אמרו, אתה קודם. טוב. באתי, מאות חיילים. איזה שמחה, איזה התלהבות. קפצו על הרגליים, רקדו, שרו. היית פתאום את עם ישראל חי. וזה מה שהפוליטיקאים צריכים להבין. אבל תדע, יש שם איזה אחד. נו. מאחים לנשק. שאמר, בשקט, בפינה, מה זה מבין פה רב? מה, אנחנו פה עושה? אמרו לו, מה, אנחנו רוצים ברכה, אנחנו רוצים למערכה, אנחנו רוצים שרה לברך אותנו. אחד, מתוך 1,000 אולי. אז אחד הזה יכול לעשות רעש. אבל הערב אמרו, וגם את האחד הזה ברחנו. אז אמר שם, המחד שדיבר אמר, תקשיבו, אנחנו הרחקנו את החיזבאללה מהגדר, נכון להיום קילומטר. מי שחש קילומטר מהגדר, לא נשאר חי.
שבוע הבא, 2 קילומטר. ושבוע אחרי זה, עד שאנחנו זרוקים אותם אחרי הליטני. אומר, ואם יקחו, אם מישהו יגיד לכם, שזרקו עליי, אני אחראי. ואני כבר הייתי בבירורים משפטיים כמה פעמים, יצאתי שלם, הכל בסדר. תמשיכו, אני אחריכם. אני השכפת שלכם. אתם עכשיו צריכים להרחיק אותם עוד טוב מאוד מאוד מאוד. זה הרוח. אתה שומע את הרוח הזה, אתה אומר, אשרי העם שככה לא. אשרי העם שישב על הוקר. איזה מחתים יש לנו. כן. כן. כי העם בריא אהב. העם בריא, והעם הבריא הזה, הוא מביא אור ועוצמות וכוחות להנהגה שלו, לקבל את החלטות הנכונות. ובעזרת השם יקבלו. מקבלים, מקבלים ויקבלו. הכוחות, העוצמות שיש היום, אני אספר לך ש... אולי סיפרתי לך, אני לא זוכר, אבל אספר, גם אם סיפרתי, אספר לך עוד פעם. הייתי השבוע בבית חולים. בית חולים... בית רפואה. כן. ונכנסתי לחדר של איזה... של חייל, חייל שפצוע. אחרי שאני נכנס, אמרו לי הרב, בבקשה, תשים לב, הוא קטוע רגל. איבד את הרגל שלו בלחימה, ותהיה מודע. טוב, נכנסתי ככה בקצות האצבעות, ואני מסתכל על החייל במיטה, אני רואה אותו שמח, וזה. אז אמרתי, הוא שמח, אני אמצא לי גם להיות שמח, נכון? אז דיברנו, והוא אומר לי, הרב, תברך אותי. אני מברך אותו. הוא אומר, לא, תברך אותי שאני אחזור עכשיו למלחמה. מה אתה חסוך? איזה כלי, איזה כלי. ככה אומר החיילים שהחיילים שלי לחמים, אנחנו צריכים לא גמור את המלאכה, תברך אותי שאני אחזור. אז נכון, נחתך לי גם סדר, אומר לי, ברוך השם, ברוך השם, נחתך רק מתחת לברך. מדהים. במילים האלה, אחי, במילים האלה. ברוך השם שנחתך רק מתחת לברך. אז שימו לי רגל של מישהו אחר. ומשהו פלסטיק לזה, ואני הולך ואני חוזר למלחמה. איזה זכות הייתה לי, אומר לי, לכם ולהחריץ את הרשעים האלה. אני אומר לך, אני בטוח שעשה מפסד מאוד. מי כעמך ישראל? וכל המאזינים שלנו גם כן, אנחנו אומרים מי כעמך ישראל כמוך. אבל אני מספר לך עובדה. וזה אחד מיני רבים. אחד מיני רבים. הוא אומר לי, ברוך השם, איפה הייתי לפני חודשיים, איפה אני עכשיו? איך זכיתי? איך זכיתי? אני אומר לך, הבן אדם מודה להשם, התברך שהוא נפצע במלחמה למען עם ישראל. מבין את הזכות. מבין לגמרי את הזכות. זה לא תגיד איזה רשע של מישהו אותה. אני אומר לך, זה סיפור של... אני ראיתי אותו מול העיניים. מדהים. וואו. הרב, אנחנו שמנו פוקוס היום על הגבורה של עם ישראל, על הבריאות של עם ישראל, על נשות ישראל, מכל הגילאים וכל ה... הרב, אני הייתי מרחיב את זה עוד יותר. לא רק בבית, אלא גם במקום העבודה, וגם שאתה רואה את הקופאית בסופר, ופשוט להבין את התפקיד החשוב של נשות ישראל, פשוט להבין את זה. להסתכל עליהם בעיניים של צלם אלוקים, לא חלילה בעיניים של תאווה, רק בעיניים של צלם אלוקים. להסתכל עליהם בעיניים של כבוד, וגם כל אישה תסתכל על עצמה בעיניים של כבוד. אמן. אמן, הרב. מה נאחל הרב? א', אנחנו רוצים לאחל הרב יום הולד שמח. אמן, אמן.
אמן. קפה בכסלב. תחילת חנוכה, יום הולדת שמורנו ורבנו הרב שמואל אליהו. הרב, אנחנו מבקשים מהרב לברך את עם ישראל ביום הולדתו. אני אגיד לכם את כל התפילות שהרב אליהו התפלל עליי, בטח התפלל, לא, מסתם, נרד לו בן, אז הוא התפלל עליו. ושהרבנית, אמא התפללה עליי, בטח התפללה, הבן שלי. שכל מה שהרב בירך אותי, התפלל עליי, ואמא התפללה עליי, וודאי הסבים והסבתות, יהיה רצון שהברכות האלה יעברו לכם, לכל המאזינים. אמן. יעברו לילדים שלכם, יעברו למשפחות שלכם. אמן. שברכת השם תבוא עליכם מעתה ועד עולם תמיד, תמיד, תמיד. אמן ואמן. ואנחנו בשם המאזינים נברך את הרב, בשם מיכאל אנקרמן שנמצא פה איתנו, רדיו גלי ישראל, נברך את הרב בעוד הרבה שנים, עד 120 בעזרת השם, עם בריאות איתנה, עם להוביל את עם ישראל, עם תמיד להביא את האור הנכון לעם ישראל, את העיניים הנכונות לעם ישראל, שנזכה בעזרת השם לשדר יחד עוד הרבה שנים בעזרת השם. מזל טוב הרב. תודה אחי יקר, תודה רבה. חנוכה שמח, ואנחנו ניפגש בעזרת השם יום שלישי הרב. הבנתי שביום שלישי בעזרת השם בבוקר יש מניין שחרית ראשון ותיקין, מוכנים? בכותל, חבר'ה, תחילת הליל, הליל בשעה 7:30 בכותל המערבי, ביום שלישי הקרוב, עוד ייצאו פרסומים על זה, אבל כל הפרטים יהיו באתר של הרב. hse.org.il hse, הרב שמואל אליהו, hse.org.il. כנסו לשם, תראו, נתפגש בעזרת השם בכותל ביום שלישי בבוקר. בעזרת השם עד אז זה כבר יהיה בית מקדש. לילה טוב, חנוכה שמח.